שמורת הפתחה, הכינרת, הסוואנה של הכינרת, כפי שאפשר לראות כאן מסביב. הכל כאן מלא מים, צמחייה בטבע, לא סתם אמרנו סוואנה, ציפורים מכל הסוגים, הקורמורנים כאן, הענפות כאן, הטבע כאן במיטבו. לפני מספר שנים הוכרזה כאן גם שמורת טבע, ואכן כל מה שנמצא כאן מסביב נגלה ונראה בעיניים. אפשר להגיע לכאן גם בתרבורה, הכי טוב להגיע דרך הקלאב קרים, מבוא קייק, ומסביב כל אזור הגליל העליון ורמת הגולן. מאחורינו צפת, אלמגור, קרקום, חדנס, רמת הגולן, מאחורינו טבריה, אחת מארבע ערי הקודש, הכל כאן, פארק הירדן, שמורת הפתחה, מסביב הכל מים ושמיים. טבע, מים, שמיים, צמחייה, הירדן. הירדן לא יסוב לאחור, הירדן מלא מים, ואנחנו בתחילתו של הקיץ, בפארק הירדן, באבו קייק, שילוב של כמה וכמה דברים יחדיו. פיני אלמוג, מה הרעיון? בוקר טוב, אני שמח שאתה הגעת אלינו. הרעיון שאבו קייק יש בו הוא אתר בוטיקי. אפשר להכיל פה 2,000 איש, וכל מי שבא לפה הוא מרגיש שהוא לבד. שים לב לטבע. אנחנו נמצאים מתחת לבמבוק שנתתי לפני 32 שנה. משמע, יש כאן פינות חמד, מעבר לפארק עצמו שאפשר לטייל בו. אבל אבו קייק, ההתמחות שלו זה בימי כיף משולבים. טיולי ג'יפים, טיולי קפקרים, שייט קייקים, שייט בסוואנה, דבר שהמצאנו אותו כשהכנרת עלתה. יש לנו יכולת לקלוט מעל 2,000 איש ביום, בניחות או בשלווה. היתרון שלנו, בניגוד לגליל העליון, אנחנו לבד במים. מי שיורד למים הוא לבד, לא זורקים עליו אבנים בחופים. זה מה שקרה לפני שבועיים, כבר בלום. כל הכבוד למה שיש, זה היתרון הגדול שלנו. הירדן אצלנו מאוד רחב, בניגוד למים הצרים שישנם בגליל העליון. ואחד הדברים המיוחדים כאן, זה העובדה שאתם סגורים בשבת. לא רק בשבת, שבת וחגים. אנחנו מכבדים את האוכלוסייה שלנו. יש לנו, ברוך השם, יום שהקמתי, אוכלוסייה, זה התחיל מכפר חב"ד, ולאט לאט זה יתרבה ויתרבה ויתרבה. ואי לכך, שבת וחגים אנחנו סגורים ומכבדים. כשאתה תרד לשי, אתה תראה שיש שלטים אפילו שמבקשים מהציבור הרחב, נא לכבד את הקהל החרדי, להיות צנועים. וכל אחד יכול לבוא איך שהוא רוצה, אבל אנחנו מבקשים, והקהל שלנו, קהל מקשיב. כל המוטו של אבו קייק זה לתן שירות ולהקשיב. להקשיב ללקוח. כשאתה מקשיב ללקוח, הוא גם מביא את החברים וחוזר, כמו אתה במשפחתך. אבו קייק יש בו כמה יתרונות. מעבר לזה שהמסלול אתה נפרד ואף אחד לא דוחף אותך ואף אחד לא מעיז בך, כשאתה יורד לשייט אתה מרגיש שאתה באגמים. הירדן מאוד רחב פה. יש מקומות של אפילו 100-150 מטר רוחב הירדן. זה מדהים. זה לא קורה בכלל בארץ. אנחנו גם קשורים למשולש הקדוש. המים אצלנו מתחברים אל מה שנקרא המשולש הקדוש, כל הכנסיות. ואי לכך יש לנו תיירים, בנגליסטים כאלה שבאים. זה עוד יתרון. פה תבלו. אנחנו נמצאים בבית ציידה, שבו בעצם ישו שלח את השליחים שלו, ישוע לצורך העניין, את השליחים הראשונים שלו לצורך הדת. הוא היה יהודי, אנחנו שומרים על היהודות שלנו.